ראיתי כומר, כומר צעיר יפה עם זקן שחור. הוא ביקש מהשוטרים ששמרו שם להיכנס, ואמרו לו, אסור להיכנס. והוא אמר, אתם אומרים לי אסור להיכנס? ראיתי במו עיניי שהוא הפנה להם גב, טיפס על הגדר ונכנס לחצר. ואז כל הנוכחים בחצר הסתובבו, הם ידעו מי זה, זה אותץ קיריל, היה המטרופולית של פלובדי, ואמרו לו, אותץ קיריל, מה יהיה איתנו? והוא קרא להם ילדיי. ילדיי, אל תדאגו, אתם תישארו פה, ואם ישלחו אתכם, אני אלך איתכם. כשנודעה תוכנית הגירוש של יהודי בולגריה, התארגנה קבוצה של חברי פרלמנט, ובראשם דימיטר פשב, ושל אנשי ציבור, ראשי הכנסייה ואזרחים מן השורה, כדי להפעיל לחץ על הממשלה ועל המלך לבטל את הגירוש. בשעה 3 אחרי הצהריים, באה פתאום הודעה, אתם משוחררים. ואני עד היום בצמרמורת, כשאני רואה בעיני רוחי את היהודים הצעירים והזקנים רצים ברחובות עם התרמילים וזועקים, שחררו אותנו, אוסבו בודיחני. זו תמונה שאני עשה איתי עד יומי האחרון. במאי 43, ימים ספורים לפני יום חג בולגרי, בוטלה התוכנית לגירוש כל 48 אלף יהודי בולגריה. מאז ועד סוף המלחמה, לא עלתה שוב הדרישה הגרמנית לגירוש יהודים. כל יהדות בולגריה זוכרת ואסירת תודה לעם הבולגרי ולבניו הגדולים שממש באותם ימים הראו מה זה גדולה אנושית וגבורה. אנשים, פוליטיקאים, אנשי ציבור שסיכנו את מעמדם והשתדלו בשביל היהודים. זה דברים שאילו כולם היו כמותם, אולי לא היו נשמדים ששת המיליונים.